תודה, אני איתך. אף אחד לא מאמין שאתה מתקשר אליי. מה שאומרך שאתה יודע? לא טוב. אומרים לי שהסרטן חזר. כן, אני יודע. את צריכה להיות חזקה, זלדה. אסור לך להרים ידיים. די, מספיק לי, אני כבר לא יכולה יותר. שמה לי? איך אתה לא מתבייש לשגע אותה ככה? מה את רוצה, שהיא תמות? לדחוף את האף שלך איפה שלא צריך. זלדה, התקשרתי עלייך כדי להגיד לך שאת לא צריכה לפחד מהמוות. כי אני עברתי על התיק שלך ואת הולכת ישר לגן עדן. כן, תראי, כרגע אין לנו מקום. אז רציתי לבקש, תמשיכי עם הטיפולים. יש לך עוד זמן למטה, אין לך מה למהר. אין בכלל מקום. רק רגע, תני לי לבדוק. תני לי לבדוק, זלדה. אין. את עוד צעירה, זלדה. תמשיכי את הטיפולים. בסדר, אני אמשיך. גם בעלך בגן עדן. הוא מוסר לך דש. בעלי? אני רווקה. הלו? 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 אין לי קליטה. רגע. אין לי קליטה, אני אחזור אלייך.